היום אני עומד לעשות משהו שבחיים לא עשיתי. כמו שאומרים, עכשיו אני במשחק רנקט בפורטנייט, אבל זה לא משחק רנקט רגיל. זה המשחק רנקט הראשון שלי בזירו בילדס. עד עכשיו ראיתי אותי משחק ברנקט, אבל בבניות. ואני אף פעם לא עשיתי משחק רנקט בזירו בילדס. עשיתי לדעתי פעם אחת סתם בשביל הקטע, אבל אף פעם לא לקחתי את זה ברצינות, ואף פעם באמת ניסיתי להגיע לרנק גבוה. אוקיי, אז לפני שאני מסביר את השאר, בואו ננחת שנייה בפנטיק פילדס. זה המשחק הקובע. אחרי המשחק הזה אני מקבל את הרנק שלי. אוקיי. במהלך כל העונה הזאת, וגם העונה הקודמת, תמיד הטורנירים של זירו בילדס, ותמיד הסטרימרים הגדולים כמו נינג'ה וכולי, תמיד משחקים בזירו בילדס, הם אף פעם כבר לא משחקים בבניות. ואני יודע למה, תקשיבו. כשהם פרשו מהמשחק אחרי תקופה ארוכה שהם שיחקו, והם חזרו למשחק, הם פשוט לא עמדו בקצב של הבניות. הם פשוט לא ידעו לבנות, הם שחקנים שלא ידעו לבנות. והאופציה היחידה שלהם, של השחקנים המוכרים האלו, לחזור למשחק ובאשכרה ליהנות ולא למות כל שנייה, זה לשחק בזירו בילדס, שחזר רגע למשחק. אז זה בדיוק מה שאנחנו עושים עכשיו. יש לנו פה מתנה, שימו לב, וסנייפר. אז מה אתה למטלה, לדעתי? טוב, אני צריך לזכור שאין לי שום בניות, אחי. אין לי שום בניות. SMG, סבבה. אני לא רוצה למות על המשחק הראשון שלי, כי זה היה רק שאני אקבל. אז בואו שאני אתרכז פה. אני ראיתי את האמת כמה טורנירים של זירו בילדס לפני שנכנסתי לסרטון הזה, כדי להבין איך משחקים בזירו בילדס, כי אני אף לא עשיתי את זה. השוקובים ממש טובים בזירו בילדס, זה אני יודע. והבונקרים, הבונקרים גם ממש חזק. אז אני אקח את שניהם. פה עוד שוקובים אפילו. אני רק צריך שילדים. אנשים פה נלחמים, אני שומע. אוקיי, אני צריך לזכור שאני לא יכול לבנות, אחי. אין בניות, אין בניות, אי אפשר לבנות. אז בואו ניקח פה את ההייט. הנה, הוא בורח משום מה. ניקח את זה שנייה. מישהו יורה עליו. הנה, הוא יורה עליו פה. וואו, וואן שוט. אין לו מה לעשות, הוא לא יכול לבנות. למרות שזה בוט נראה לי, מה קורה פה? מת? בוא נפרוץ פשוט רגע, נתית על צ'קים, נראה לי שזה בוט אבל. בשלב הזה אין לי מה לעשות חוץ מלראות עליו או לברוח, זה מה שאני יכול לעשות. הוא פגע בכמה פעמים. יש שם עוד שחקן שרוצה לפרוץ אותה, אבל בוא שאני אקח פה. באתי להגיד בניות, אבל אין פה בניות, חיים, אין פה בניות. הוא אומר לו, זה ממש מעניין, איזה רנק אני אקבל? אני לא יודע. כנראה זה גולד או משהו, כי בחיים לא שיחקתי. הנה בן אדם. אין לו מה לעשות, הוא לא יכול לבנות, זה לא תהיה שחקן אמיתי. הוא ברונז, מה, אני רק ברונז עכשיו? לא מאמין לכם. אז אנחנו עושים סופר מלא מלא קילים, אין ברירה. ובואו נזוז חזרה לבוס, נהרוג את הבוס שנייה, כי יש לו AR ממש ממש טוב. חבר'ה, היום סוף סוף בדקתי את זה, אמרתי, נפסיק להתעלם מהעניין. כמה ימים אני באתגר של לעלות כל יום? ומסתבר שאני כבר באיזה יום 35, משהו מוגזם, היום לדעתי זה יום ה-36, שזה פשוט מטורף, כן, זה פשוט מטורף. אני לא האמנתי שאני יכול להגיע למספר כזה. אוקיי, צריך לזכור שאני לא יכול לבנות אם יש פה יותר מדי בוטים. בבקשה, תמותי. זהו, עוד יש פה מישהו למעלה, שחקן אמיתי בוודאות, אף אחד לא הולך ככה עם... וואה, הוא טוב. הרגנו אותו, סבבה. אין לו מה לעשות כי הוא לא יכול לבנות. אני צריך לזכור שאנשים לא יודעים לבנות. אם אני בא אליהם ממש מקרוב, שיהיה להם בהצלחה. אני שומע שמריות, אז יום 35, שזה באמת מטורף. אני אמרתי לכם שאני אעלה סרטון כל יום עד סוף השנה. המטרה שלנו הייתה לשבור את השיא תומכים שלי עם הקוד EFR, וחבר'ה, אנחנו ממש קרובים לשם. מה זה? אבל אני אדבר לכם הכי פתוח, אני לא יודע אם נגיע לשם לפני סוף השנה. אני לא יודע, כאילו, יש לנו עכשיו בערך איזה שבוע ויום כשאתם רואים את זה ביום שזה עלה, וזה לא הרבה, זה בכלל לא הרבה. ב-31-12 יש לי יום הולדת, ואני לא יודע אם נגיע למטרה שם, אני באמת לא יודע. הנה. וואו! וואו, אוקיי. אם אני מסתכל אחורה, ואני לא עכשיו אעשה סיכום של כל מה שעברנו, כי זה עוד לא נגמר, יש עוד שבוע שלם, כן? אבל אם מסתכל אחורה, בוא'נה, השגנו דברים מטורפים. אני אומר השגנו כי עשינו זה מן הסתם ביחד, זה לא רק אני בעניין הזה פה. כל הגדילה שלי שהייתה חודש האחרון זה נטו איתכם, כן, אני לא עשיתי את זה לבד. יש המון צפיות שלא האמנתי שיכול להגיע למספרים כאלו בסרטוני פורטנייט. מישהו פה? זה בוט. אני פתאום מקבל הרבה יותר הודעות מכם, הרבה יותר תמיכה מכם. אתם מכירים אותי יותר טוב משאי פעם הכרתם אותי, שזה כיף, זה בין החלקים שאני הכי אוהב בדבר הזה. ולגבי מה שיקרה בסוף השנה, אני לא יודע, כאילו, מצד אחד, איך אני יכול לעצור, לעלות סרטון כל יום, שאתם תומכים בי ברמה כל כך מטורפת, שהכל נראה כל כך כיף, אני כל כך נהנה גם. למה שאני אי פעם יעצור? אתם מבינים? זה הזוי בשבילי להגיד שאני עומד לעצור. זה מצחיק. מצד שני, אני מרגיש שאני כל כך שחוק כבר. אני עושה את זה כל כך הרבה זמן. אתמול חברים שלי אמרו, רגע, מה זה? אני לא יודע לשחק. וואו, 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 וואו. כמה שחקנים יש פה, אחי? מה זה? מה זה? כמה אנשים? באתי להגיד שב-35 ימים האחרונים אני ויתרתי על כל כך הרבה דברים בשביל שיעלה סרטון כל יום. בין אם זה כמעט כל מפגש שחברים שלי עשו, אמרתי להם שאני לא יכול לעבוד על זה כי אני צריך לעלות סרטון. בין אם זה כל פעם שאני חוזר הביתה מהצבא, כל יום שאני חוזר הביתה מהצבא, אני לא עושה שום דבר אחר חוץ מלעבוד על סרטון, וזה בסדר, כי בסופו של דבר אני עושה משהו בשביל עצמי ובשבילכם, וזה מן הסתם שווה את זה. אבל מתישהו אני מרגיש שאני צריך הפסקה, אתם מבינים? טוב, זה רק בוטים פה, מה קורה פה? אני מרגיש שלפעמים אני צריך קצת לא לעשות את היוטיוב. אני כן מוצא קצת זמן בסופה שאם פתאום אני אמרתי לכם שאני הולך לשחות. זה שחקן אמיתי. שחקן אמיתי, אבל לא טוב. 16 קילים, וואו. זה יהיה השיא קילים שלי בזירו בילד. יש שם מישהו? רוצה לפרוץ?
נדים? שחקן אמיתי פה אז. או, הוא זז כל כך מוזר, אחי, מה זה? אני בהייט. וואו, כמה אנשים יש באזור הזה, אחי? איך סוג נשק כזה בקילים? אופציה אחת שחשבתי עליה שיכולה להיות דווקא פתרון טוב, זה פשוט לא לעלות סרטון בכל יום אחרי סוף השנה, אלא לעלות סרטון, נגיד, כל איזה 3 ימים. אבל הסרטונים שאני אעלה יהיו ברמה גבוהה. כאילו, יותר ממה שיש עכשיו, זה מה שאני רוצה להגיד. אני עכשיו כן מעלה סרטונים שאני חושב שהם טובים, אני מאוד אוהב את הסרטונים של עצמי, אני אומר לכם את האמת. יש סרטונים שאני מעלה, שאני רואה אותם איזה 3 פעמים ברצף במהלך היום, כי אני פשוט ממש ממש אוהב אותם, תבין, אני ממש נהנה. יש מישהו? וואי, אם הייתי עושה את זה, פשוט מטורף. לא פגעתי יריעה? הנה הוא. לא ממך. בורח? קרקט? צריך לפרוץ לזריז. וואו, עוד מטבע. זה השחקן אמיתי בוודאות. או, עלת השוטגן המיתיק. 19 קילים, בוא נעלה לאי שנייה. אני ואני צריך עוד שוקווים, אחי שוקו אחד, ואני מת, בוא נצליח לדאוג שנייה למוביליטי. תגידו לי אם זה נשמע לכם טוב, שאני אעלה עכשיו סרטון, כל 3 ימים או 4 ימים, אבל זה סרטונים יותר מושקעים ממה שיש עכשיו. לפעמים אני מרגיש שבאתגר הזה, אני מעלה סרטונים שהם טובים, אבל הם יכולים להיות יותר טובים. כאילו, אם היה לי נגיד עוד איזה שעתיים לארוך באותו היום, אז הייתי הופך את הסרטון הזה לסרטון הרבה יותר טוב ממה שהוא יצא בסוף. אני חושב שזה אפשרות טובה, גם ככה יהיה לי יותר זמן לצאת עם חברים וליהנות קצת מהחיים. גם מלא אנשים שאלו אותי מה עם הערוץ הראשי, למה לא מעלה ולוגים וכולי, זה נטו כי אין לי זמן. חבר'ה, אני אסביר לכם שהצד היום שלי, אני הולך לצבא מהבוקר עד הערב, מהרגע שאני חוזר מהצבא ואני מגיע הביתה, כל מה שאני עושה זה לעבוד על סרטון לערוץ השני, סרטון פורטייט. שום דבר אחר, באמת שום דבר אחר. אין לי זמן עכשיו להקליט ולוג ולערוך אותו באופן שלוקח לי כמה ימים. חבר'ה, סרטון ולוג לוקח לי בערך איזה 3 ימים עריכה, שזה מטורף, ועוד סרטון של הקלטה. כרגע אין לי זמן לזה. אז גם הוולוגים זה משהו שאני מאוד מאוד מתגעגע אליו, ואני רוצה לצאת החוצה ולצלם סרטונים שהם לא רק בבית ובפורטייט, אתם מבינים? אבל נראה לי שנעזוב את זה לעכשיו, זה נושא לעוד שבוע, כשאני אסיים אשכרה את האתגר. עוד לא סיימתי. שמריות, צריך לרוץ לשם זריז. המשחק הזה תכלס יקבע, או, רוקד לי פה, מה זה? מה זה היה? לא הבנתי. אני חושב שהסרטון הזה יקבע האם אני אמשיך בזירו בילדס או לא. אם אני אהיה ממש טוב בזה, אז אני אמשיך, כי זה כיף לי. אבל אני יודע שבניות זה חלק בלתי נפרד מהפורטנט. איך אפשר לעזוב את הבניות? במשחק שנקרא פורטנט, זה לא הגיוני. טוב, אנחנו 20 קילים, 20 קילים, 6 אנשים בחיים. יש פה בחור עם מטבע שאני רוצה לחסל, לא יודע איפה, אבל צריך לזה אחרי, אנחנו ממש באופן פה. הוא נכנס לביוב, או מישהו יצא מהביוב, רגע. וואו, איזה סנייפ אחי. כמה מטבעות היו לו, אחי, מה זה? אתה בחור עם המטבע, זה יופי. נייס. איזה לוט, אחי. אני 3 מטבעות, 21 קילים, המשחק מרגיש טוב. אולי בגלל שהם נובים, אבל האמת שזה כיף לא לדאוג לבניות, לא לדאוג לאיך אני אבנה. כן יכולים לעשות לי לייזר או סנייפ בשנייה, ואז אין לי מה לעשות. זה רק לברוח עם שוקווים. אם עכשיו מישהו פורץ אותי, וואו, 4 אנשים בחיים, אז אופה. אז כל מה שאני יכול לעשות זה רק לעשות שוקוויב. בגלל זה חשוב פה ממש הפוזיציה. רב 16. באמת, זה נגיד בוט בוודאות. אני חולה על הסנייפר בעונה החדשה, זה לדעתי הנשק אהוב עליי. וה-AR המיתיק, הוא גם ממש ממש כיף. או, אני רואה מישהו על המפה עם מטבע. מישהו עם מטבע זה מישהו אמיתי. אני לא חושב שבוטים הורגים בוסים. בוטים הורגים בוטים אחרים, לא נראה לי משהו הגיוני. מעניין איזה רק אני אקבל אחרי זה, אחי. נגיד בזירו בילדס, להיות בשיחים זה משהו ממש חזק, כאילו אנשים עושים את זה הרבה. אז בוא נגיד אני אל הייט, זה מקום טוב, מה שיש לי. אני רואה פה בן אדם, 2 אנשים. נראה לי. 16. זה הבוט שלו. אוי, לא, זה מסוכן, נגיד. שחקן אמיתי שם. הנה הוא. 16, הוא גם פגע בי. אני צריך לזהר חבר, הוא שחקן אמיתי. אוקיי, זה יכול להיות מעניין דווקא. אני אומר, בוא נלך לזון, נחכה לו בזון, זה הכי חרם. אין לי בונקרים כמו שראינו בהתחלה, אין לי את זה. אני צריך סופר להיזהר פה. אוקיי, אני עוד רגע בזון. תאמין שאני עכשיו בזון, מצוין. יש פה מתנה. מתנה יכול להיות גם קובר טוב, אתם יודעים? נייס. ועכשיו אני יכול להשכרה להשתמש בזה בתור בניות. לא קיבל לזה משהו מיוחד. אבל כן, יש לנו פה בונקרים. אז בואו תראו, נעשה פה עכשיו בונקר כזה. אם אתם עולים למעלה ועושים ככה, יש שם עוד בונקר פה, סבבה, עשינו 2. עכשיו נחזיר את המיניז, ונוכל אותה לבונקר ככה. תגובה, עכשיו יש לנו גם בניות, זה חזק. עכשיו אני רואה פה בן אדם. 116 לבן אדם, יש שם עוד מישהו. פספסתי אותו. פה יש בן אדם. קיל, אוקיי, אז יש לנו עוד בן אדם אחד שם, סנייפ. זה בוט, זה הבוט שלו. הלאה, זה לא מעניין משהו? הוא מנסה לפגוע בי, והוא לא מצליח. 3 ביגים, ענק, אני אקח את זה. עדיף על מיניז בוודאות. בן אדם אחרון, חבר'ה, הנה הוא. פגעתי בבוס שלו כל הזמן. וואו, הוא הולך לזון, הוא עומד לעשות לי הולד חזק. פגוע. זה עומד להיות בעייתי. הוא מאחורי העץ הזה, חבר'ה. אתה לא יכול לפגוע בי? הרגתי לו את הבוס סוף סוף. הוא רק עלי פומפות. מה זה אחר הזה? אוקיי, בוא נוסיף שנייה ביג ואז צריכים לזוז. בוא נתחיל לרוץ פה. פגע בי! נוסיף שנייה ביג זריז. הוא מחכה לי, תראו. זה שוקר בוודאות. דחנו לצד הזה. זה אומר, תוציא כאן עוד שוקב. עוד שוקב. עוד שוקב.
הגענו לזון, תראו זה יופי. 116. אוקיי, הולד עליו, זה ג'י ג'י, הנה הוא. נסה לעשות לי סנייפ, הנה הוא, חכה לי. לא, אני לא עושה פיק אחי, אתה צריך לבוא אליי. וואו, וואו, לא, זה הוא מת, הוא מת, הוא מת, הוא מת. ג'י ג'י. ג'י ג'י! וואו, כמה זה היה? כמה קילים זה היה, אחי? וואו, עכשיו אני לא יכול לבנות, צריך לרקוד, אשכרה. בואו נראה את הרנק שלי, זירו בילדס, פעם ראשונה, 24 קילים, אנרנקט. סילבר אחד? אחי, הייתי טוב אבל. וואלה, האמת שנהניתי. תגידו לי אם אתם חושבים שכדאי לי להמשיך בזירו בילדס. אני לא חושב שאני אמשיך כרגע, אבל זה כן היה לי ממש כיף. יכול להיות שאני לא אוותר על זה לגמרי. חבר'ה, אנחנו מתחילים עכשיו את השבוע האחרון לסרטון בכל יום. אנחנו נגיע כבר לזה יום 40 ומשהו שזה אשכרה פסיכי. אם אתם רוצים להיות חלק מהמסע המטורף הזה שבנינו ביחד ב-35 ימים האחרונים, כל מה שצריכים לעשות זה לשים את הקוד EFR בחנות. חבר'ה, תודה רבה לכל מי ששם. אני ממש מקווה שנצליח לשבור את צי התומכים לפני שיגמר הזמן. אז חבר'ה, תודה רבה לכולם. אם אתם שים את הקוד, אז תכתבו לי בתגובות. אני אעשה לב לכל מי שכותב EFR. תודה רבה שצפיתם, לראות בסרטון הבא, ויאללה ביי.